הרב אמר על העניין של צדיקים המקפידים, כאילו בעבודה של האדם לא לערך הנהגת השם. מה שנראה לי שרואים ביום יום, שאם יבואו לאדם ויגידו לו שזה משמיים ודבר כזה, הוא ידע בוודאות את זה, הוא יקבל את זה. כל הבלבול, שאדם יתבלבל אולי זה בגללי, הוא כאילו מתחיל פה כל הספקות האלה. של איך מבררים את זה. כן. האי בהירות, הערפל, זה בא בגלל חוסר שלמות במדרגת הלב. וההתמודדות עם מצב הערפל, זה כל פעם מתקן את הלב. אם יגלו לנו עכשיו, יגלו לנו ישר שזה הקדוש ברוך הוא, אז לא תהיה לנו עבודה בזה. אני לא יודע מה אני מכוון. אין, זה כאילו לחסוך את שלב העבודה. הפוך, הקדוש ברוך הוא רוצה שמתוך יהיה הערפל, לא יהיה לנו ברור מי השם פה, אני השם פה, הוא השם, היא השם, אולי זה הכל מנתניהו מתחיל. אי אפשר, אדם מסתובב באמת עם בירורים, עם ספקות. אז הבן אומר שכל הבירורים האלה, שלא ברור לנו בדיוק, אז אנחנו מתחילים להתלבט, מתחילים להתמודד, להתייעץ, לחשוב, להתפלל. זה עצמו הדרך של תיקון הלב. אז אם יראו לנו, אז באמת יתקנו, אבל אז הקדוש ברוך הוא יתקן לנו את הלב, לא אנחנו נתקן את הלב. ואדרבה, כל הספקות והערפל וההתמודדות שלנו עם מצבי הספקות והערפל, הם מביאים את הלב שלנו לתיקון, הם מביאים את התיקון. לא, לא. יש כלל מאוד גדול בזה, שברגע שאדם רוצה ללכת בדרך האמת, ועושה, משתדל, עושה את שלו, ללכת בדרך האמת, כל הכישלונות שיהיו לו בדרך לא נחשבים בכלל לכישלונות. זה פשוט חלק מהדרך. זה כתוב בספרים. הקדוש ברוך הוא לא בא בטרוניה איתנו. אם אדם פה, והוא צריך להגיע לפה, הוא לא יכול להגיע בשלמות. בלי שום כישלון, זה אין מציאות כזאת, אין מציאות כזה. חייב שאדם ייתה בדרך, שאדם ייקשל בדרך, שאדם יתבלבל בדרך. אבל ברגע שזה בא מתוך ההשתדלות והרצון והחיפוש של האמת, כל הכישלונות של האדם לא נחשבים בכלל כישלונות. ולא רק זה, לא רק שהם לא נחשבים כישלונות, עוד הם יהיו גילוי גדול. לעתיד לבוא. זה שהגמרא אומרת הרבה פעם על כמה דברים מעוות לא יוכל לתקון. שאלה... זה לפני התשובה הכוונה? או שיש כזה, כאילו, נכון שרבנו אמר אפשר תקן, אבל אני אומר, לפעמים שאדם, נגיד, פשוט הזמן מתבזבז, או שלא אפשר להחזיר את הזמן שהתבזבז באותם מהלכים שהוא... אומרים, בסוף רבנו אומר, הוא יתקן את הדברים, בסדר, אבל מה עם הזמן שהתבזבז בדרך? יש את האור של המצווה. כאילו עושה את אותו חוב שהפרדו, אני רוצה את עשה. תראה, באמת, באמת יש בזה, זה שאלה באמת, יש כמה דרכים איך להסתכל על זה. ונסתכל בפשט של הקבלה. פשט הקבלה זה שכל יום והיום יש את הבירורים שלו. יש ניצוצות שנפלו וכל יום אנחנו מבררים אותם. וכבר תלמידי הרשע שאלו את השאלה, התורת חכם שאלת השאלה הזאת, ואחר כך זה שואלים. יום אחד היה, היום אדם ביטל קריאת שמע, ביטל תפילה, ביטל מצוות עשה, לפעמים לא רק ביטל, עשה דברים הפוכים. מה יהיה עם הבירורים של היום הזה? איך יתוקנו הבירורים של היום הזה? זו השאלה שלך רק בהיבט של ההסתכלות הזאת, של פשט הקבלה. אז התורת חכם כותב שהאיסורים והתשובה שהאדם עושה מתקנים גם את כל הבירורים למפרע. זאת אומרת שביום ראשון חסר לאדם את המצוות ואת העבודה שהיה צריך לעשות ביום ראשון. ביום חמישי, על ידי התשובה או איזה צער שהוא יעבור, איסורים, אז הוא מתקן גם את הבירורים של יום ראשון. זאת אומרת, יש כזה בחינה של תיקון למפרע. ואז למעשה, ברגע שתוקנו הבירורים של יום ראשון, יום ראשון לא הלך לאיבוד. כי מה זה המהות של יום ראשון? המהות של יום ראשון זה לתקן את הבירורים של יום ראשון. ברגע שלא משנה מתי, ביום חמישי הוא תיקן את הבירורים של יום ראשון, ממילא הוא לא הפסיד את יום ראשון. ואברהם זקן בא בימים. בכל ימיו הוא עשה את הבירורים. אפילו שהיו לו תקופות, לאברהם, לאדם היהודי, יש תקופות שהוא ביטל, אבל אם הוא חוזר בתשובה, בפרט שהוא מתאמץ והוא מצטער והוא מתחרט על העבר, אז על ידי זה הוא מתקן את כל הימים שהוא לא עבד את הקדוש ברוך הוא. מה? זכות. זה זכות? לא, כן. לא לכל אחד, כי מי שרוצה לתקן. כן, כן, כן.
כן, יש, זה אמרתי, דרך אחת, זה מי שרוצה לחזור בתשובה. אז שואל שם גם, שואלים שם את השאלה גם, אבל יש, זה, יש כלל לנשות ישראל, לא כולם, אז יש, מדברים על הנושא הזה. בכלליות, מהי התשובה? שעל ידי, שאנחנו עושים תשובה ועל ידי האיסורים, אז אנחנו מתקנים את כל הימים שאנחנו לא תיקנו אותם. אז זה, מה זה הזמן שהלך לאיבוד? בהסתכלות של הקבלה, מה זה הזמן? שלא לא, לא, לא תיקנו את הבירורים של אותו יום. לכן אמרתי, בוא נסתכל בפשט הקבלה. עכשיו, על ידי שאנחנו חוזרים בתשובה, אנחנו מתקנים את הבירורים. עובר פעם ביזיונות אוצר, והוא לא עכשיו נותן דעתו, רוב הפעמים זה משמיים, ועכשיו אמונה, שוכחים מזה לפעמים. כן. עכשיו זה גם מתקן? כן, זה גם, כן. רבי צדוק אומר. מה? כן, נכון. אתה צודק. אבל רבי צדוק כותב שכמובן ככל שאדם מכוון ויודע, מדי זה עושה יותר ויותר תיקון, אבל יהודי סובל, זה יהודי מתקן. אפילו, זה אומר, הוא אומר את זה, אני אגיד לך איפה הוא אומר את זה, הוא אומר את זה על, על עם ישראל שהיו במצרים, לפני שמשה הגיע, שהם היו בקטנות דעת גדולה מאוד, הם לא, וינחו בני ישראל מהעבודה. לא, שימו לב, לא כתוב שבכלל הם זה, אחר כך כתוב, והיזעקו, ואתה על שבתם אל השם. זה מדרגות שמה, כתוב שם כמה מדרגות. אבל בהתחלה הם היו במדרגות וינחו מעבודה. הם לא פנו בכלל לקדוש ברוך הוא. פשוט קיבלו מכות, אז הם צעקו את הכאב של המכות. לא ידעו להעלות את זה לשם בכלל. לא פנו לשם. אומר רבי צדוק, יהודי סובל, הוא כבר מתחיל התיקון. אפילו שלא ידעו. מה? מה? זה היה נוח. זאת הבחינה. הגמרא אומרת, ודאי שמצד העבודה שלנו, מצד ההשתדלות שלנו, ובאמת כך זה, ככל שאדם יותר יודע, הוא יותר מתקן. אבל, מה שאומר זה, מה שרבי צדוק אומר, ואף על פי כן תדע, יהודי סובל, אז זה כבר נעשה תיקון פה. גם בלי דעת, הוא אומר, גם בלי דעת בכלל, כבר נעשה תיקון. אין כזה דבר. אצל הקדוש ברוך הוא אין כזה דבר, שנשמה יהודית סובלת, זה לא פשוט. אפילו שזה בלי דעת. נכון, מצד ההשתדלות והעבודה שלנו אנחנו צריכים לעבוד תמיד על הדעת, על האמונה. אבל אף על פי כן נעשה מזה תיקון.